video. Kan. Parece que fue el alicio, si no sé. No sé si no sé. ¿Qué era? Una gamba. לא שומעים את החרה הזה בכלל. מה אתם רואים, קייק? כבר, כן, הוא יצא עכשיו. הוא הגיע רק. אין ברירה. וואי, לא שומעים. לא, לא, הוא ימשיך. הוא ימשיך. ימשיך. וואי, אם הוא הולך לפנות פה, תהיה מדהים. הוא הולך לפנות. יש. לא, הוא לא יצא. הוא לא יצא. יש. הולך לקצה. הוא איזה יופי. אולי לא. מישהו יעשה לו שלום. איפה הקביעות? איפה את הבעיות? יופי, נגיע לה. יפה גודל של הדברים. איזה דבר. שם דגל. איפה? הדגל. איזה שקט. כן, לא שומעים. באמת שקט. זה הקטע במטוס הזה. תג, זיג זה כן, זה אני רוצה לראות. בוא נראה לך את זה. רוצה לצלם אותו זנב? הזנב אין מה לצלם, זה כמו כל הזנבות. אבל עד שמגיע 747 של לופטהנזה. מדהים, מדהים, מדהים. איזה יופי, פשוט. ומי כבודו? מה שמך? שמי ירדן, בן דואר. ירדן? כן. אני דואר. מי שמכיר, מי שטס פה בבד, בבד מכיר. תפוס, תפוס, תפוס. איזה תפוס?